אז אני בטל. ואני הבת שלך. ואתה בעצם איציק. את יכולה לקרוא לי אבא. או הסולטן. או אבא הסולטן. או מה שבא לך. נראה לי נתחיל מאיציק וכזה נתקדם שם. בטח, בטח. אוקיי. בכל זאת עברו כל כך הרבה שנים. כן. אז... מה נהוג במצבים כאלה? חיבוק זו התחלה טובה. חיבוק נשמע טוב. אוקיי. אוקיי. אז... בת אל לא חשבה לעצמה שכך תיראה פגישת ההיכרות עם אבא, והתחילה לחשוש קצת מהשלב הבא.